יצא זרע לזרוע את זרעו, וכאשר זרעו, נפלו מן חדר וידמד ועוף השמיים אכלו אותה, ויפול את הסלע, ומיד חשצה קמו, כי חסר לו לחות, ויפלו בין קוצים, והחוצים צצו עמו, ויחנקו אותו. ויפול אחד את אדמה טובה, ויצטו ויספרי מאה. ויאמר את הדברים, חה ויקרא אשר אוזניים לשמוע ישמע. ושאלו אותו תלמידיו לאמור מה יכול להיות המשל הזה? ויאמר לכם ניתן לדעת את מסתורי מלכות האלוהים. שבירועתם לא יראו, ובשומע לא יבינו. עכשיו הנשמע, הנמשל, הוא זה, הזרע הוא, דבר אלוהי. אלו שבדרך חם השמיים, ואז בא השטן, ומוציא את המילה מלבם, שמא ימינו וימצלו, חם על חסלה חם אשר כאשר הם שומעים מחבלים את חלבר בשמכה ולואלו אין שורש, אשר לזמן מאה מאמינים ובזמן הפייתי נופלים. ומה שנפל בין קוצים הם אשר בשומן יוצאים ונחנקי ממדאוגות ואושר ותענוגות החיים ולא מביאים פלי לשלמות אבל הארץ הטובה חם אשר בלביו ישר וטוב כאשר שמעו את הדבר שומרים ומוצאים פלי בסבלנות אין אדם כשדליק נר יחסה אותו בכלי או יניח אותו מתקת למיטה אלא מניחה אותו על פמות למען יירו הנוקסים ات هاور که شام، دوار اینو سود، اشر لو یتگله و لو نستر، اشر لو یدا و یاوو الهاارت.